כאמור, בשבוע הבא חוזרים לבית הספר, אמורים לפחות. לפי הנתונים של התת, יש כחצי מיליון תלמידים שמוגדרים עניים. על אלו שאין להם, לא חוגים, לא שיעורים פרטיים, לפעמים גם לא חולצת בית ספר. כתבתנו לענייני חינוך, יעל עוד. עוזרים לאמא בשביל שתצליח לקבל כסף. בגלל שאין לאמא שלי הרבה כסף, אז אנחנו באים לכאן לדבר והם עוזרים לנו. אמיר אומר שהוא הבין את זה לבד, ככה מהחיים. אמא לא סיפרה לו שאין כסף, אבל הוא כבר יודע. על צעצועים ויתר מזמן, והוא רק ילד, עולה לכיתה ג'. כואב לי לשמוע שהילד שלי ככה מדבר. כי אני יודעת שזה המציאות האמיתית שלהם, הם לא משקרים. אף פעם הם לא הביאו חברים הבית. כולם בחופש הגדול נמצאים באילת, נשים טסים לחוץ לארץ, אז את גודלת לחיים כאלה שתמיד האמא אומרת שאין אין. וזה קשה לי עם זה. אני משלמת מחירים על זה. תחזיקי את הטיקטוק. עירית אומרת שהיא לבדה בעולם, ללא בן זוג, אין לה משפחה תומכת, היא עובדת בניקיון ומצליחה להרוויח 1,100 שקלים, את אותו הסכום מקבלת מביטוח לאומי, וב-2,200 שקלים מגדלת 3 ילדים. זה לפקוד, זה לשים את הקרית בלילה, את הראש על הקרית ולא להצליח לישון. ילדה קטנה בת 4.5 שנים שרואה שכל החברות שלה בחוגים. ומתחננת ובוכה, וכמה את יכולה כבר להגיד לילדים אין? האמא מתקשרת לבקש ילקוט אפילו מיד שנייה, אם לא חדש אז יד שנייה, אם לא יד שנייה, הוא פשוט הולך עם שקית, ואני רואה את זה. כל פעם מתקשרת שוב, אין לנו, אין לי אוכל. שוב, כמו בכל שנה, בעמותות מחלקים אלפים רבים של ילקוטים וציוד לבית הספר, וגם הרבה אנשים טובים מתגייסים. כך למשל בפרויקט אמא אבא ממלאים ילקוט ברחובות, שחילקו השנה 3,000 תיקים. הכל כדי למלא את הוואקום שמשאירה המדינה. עוד 4 ימים מתחילה שנת הלימודים, ואין לי שום דבר עוד. מה זאת אומרת? אין לי עדיין ציוד וספרים וחולצות. אין לי עדיין כלום. למה לא קנית? כי אין לנו עכשיו כסף מיותר לזה. מה תעשי? זה יום שצובב ביום הראשון של הלימודים, בלי ציוד ולהיות שונה מכולם. אגם תעלה לכיתה זין. יש לה 2 אחים קטנים, אבא במצב רפואי מורכב ואימא שמטפלת בקשישים, ואין להם מספיק כסף, בטח לא לשיעורים פרטיים או תחביבים. זה החלום שלי, לרקוד טוב במתנס. היית פעם בחוג? ריקוד? לא. היית פעם באיזשהו חוג? לא. אף פעם? אף פעם. אין לנו עכשיו כסף בשביל חוגים. זה הזמן לעצור רגע, להסתכל על השפע סביבנו, להודות ולחשוב על אמיר, על אגם ועל כמעט מיליון ילדים שפשוט אין להם. אני לא מביא חברים הביתה בגלל שאין לי במה לשחק איתם.